אנחנו נמצאים באחת מזירות הנפילה בקריית ים. המטח הזה למעשה מעל 100 פריטים, מעל 100 רקטות ששוגרו לעבר הקריות בחיפה. רובן יורטו על ידי לוחמי הגנה אווירית. אך היו כאלה גם שלא יורטו ואנחנו רואים אותם פה. באירוע הזה מספר הנפגעים הוא ממש קטן. לאור התנהגות נכונה של התושבים, פיקוד העורף מחוז חיפה יחד עם ארגוני החירום, קב"א, מד"א ומשטרה הגיעו למוקדי הנפילה על מנת לאתר לכודים, לפנות פצועים ולטפל באירועים. יחד עם ראש הרשות והרשות המקומית שלמעשה איתנו בכל מרחבי הנפילה ודואג את התושבים בהקשר לסיכון התפקוד. אני רוצה לומר שהנחיות פיקוד העורף מצילות חיים, הישמעות להנחיות מצילה חיים, גם היום נוכחנו לראות את זה פה בקריות. תודה.